באמת מציאות נוראית של הסגר, של בידול, עם כל האסוציאציות שנוספו למילה הזאת במהלך המאות השנים האחרונות. אז אני באמת מנסה לבדוק יחד איתכם מה אנשים שחוו את סוף הגטו ושהתמודדו עם המציאות החדשה חשבו על האירוע עצמו, ואיך תושבי הגטו עצמם התייחסו לעובדה האם הגטו, כדי לעשות פרפרזה של פוליטיקה ישראלי, הגטו טוב ליהודים או לא. וכדי לעשות את זה, לפני שאנחנו נשאל את השאלה ונשמע את הקולות של תושבי הגטו במאה האחרונה, במאה ה-18 של קיומו, אז אני חושב שאולי כדאי להקדים כמה דברים אודות המסגרת ההיסטורית ואודות הפרופיל של האוכלוסייה היהודית במאה ה-18 בוונציה. זה חשוב מפני שאין תאריך אחד ברור לסיום הגטו. באופן רשמי, הגטו נגמר, נפתח סופית על ידי הצבא של נפוליאון ב-1797, במאי 16, ובצירוף מקרים נדיר, אז באמת זה אירוע שהתרחש בעצם לפני 219 שנה ועוד יומיים מהיום, במאי 16,797, נפוליאון, הצבא הצרפתי, נכנס לוונציה, ובכך גרם לסוף הרפובליקה הוונציאנית העצמאית, כפי שהייתה ידועה כמעט במשך אלף שנה. והדבר הראשון שהצרפתים הביאו עמם, זה באמת העקרונות של אגליטה, ליברטה, פרטרניטה, ואחד המעשים הראשונים שהם חוקקו בחוקים החדשים של וונציה, זה פתיחת הגטו. באופן רשמי, זה התרחש ב-10 ביולי, כלומר חודש ימים לאחר פלישתם לוונציה, והאירוע הזה צוין, במקרה הזה באמת אפשר להגיד שחגגו אותו בכיכר המרכזית של הגטו, עם הקמת עץ החופש, לארג דה ליברטה, מה שהיו עושים הצרפתים כשנכנסו לערים שהם כבשו, והזמינו את כל האוכלוסייה, יהודים, נוצרים, אנשי רוח, אנשי כמורה, מכל המעמדות לשאת דברים, והעיקרי שבהם היה רפאל ויוונטה, שנשא נאום שהודפס ימים בודדים לאחר מכן, אף אחד לא שמע את הנאום שלו, אחרי שבוע הם היו צריכים להחליץ את הנאום המודפס בכמה עמודים, כדי שישמעו מה נאמר בו. אבל הכיבוש הצרפתי של וונציה נמשך רק 5 חודשים. באוקטובר של אותה שנה, נפוליאון חתם הסכם שלום עם היריבה שלו, בעיקר האימפריה האוסטרית, האבסבורגית, בברית שלום שנושא את השם קמפו פורמיו, ידוע לשמצה גם בספרות האיטלקית, מפני שאוגו פוסקול, אחד המשוררים הגדולים של התקופה, ראה בזה בגידה מאוד גדולה של נפוליאון לעקרונות השוויון והחופש שהוא הכריז, ובמקום זה דווקא הקריב את העצמאותה של וונציה ואת חופש תושביה למען אינטרסים פוליטיים רגעיים. אבל באוקטובר 1797 השטח של הרפובליקה הוונציאנית נמסר לאימפריה האוסטרית, וככה נשאר באמת עד 1866, מלחמת העצמאות השלישית של איטליה, בה וונציה סופחה סופית לממלכה החדשה שקמה. אנחנו פה רואים את המפה של המציאות החדשה אחרי סוף המאה ה-18. אתם רואים וונציה בלבן בשטח של אוסטריה ובצבעים האחרים, שטחים תחת שליטה צרפתית, ישירה או בעקיפין. הצרפתים הקימו מה שנקרא אז רפובליקה ציזלפינה, שהייתה באמת אולי המדינה העצמאית הראשונה
באיטליה, אחר כך הוחלפה לריניו איטליקו ועברה שינויים רבים, אבל בכל זאת ונציה לא נכללה להבטחות העצמאות שנפוליאון הבטיח לאיטלקים. וזה נחשב כבאמת בגידה גדולה. 1806, קרב אוסטרליץ, ידו של נפוליאון עוד פעם לעליונה, וונציה נכנסת עכשיו לתוך המעגל של האימפריה הצרפתית החדשה, ושנה לאחר מכן גם נפוליאון מכונן את המזמין רבני האימפריה הצרפתית ופרנסי הקהילות להשתתף בוועידה גדולה, לאסמבלה דה נוטאבל קודם ואחר כך הסנהדרין, לגרנד סנהדרין, לחוקק חוקים חדשים עבור היהודים המשוחררים, החופשים, עם שוויון זכויות, אבל גם כן כפופים עכשיו לראשונה גם לחוק האזרחי ולהשגחה ישירה מטעם המדינה, מטעם נפוליאון באותם השנים. ונציה שלחה כמה נציגים, בין היתר גם רב שנדבר עליו בהמשך, יעקב מנחם קרקוביה, שהיה בין התומכים הנלהבים ביותר של המהפכה הצרפתית וגם של נפוליאון, ואפשר לראות בו אפילו דמות של רפורמיסט אנטליטרם לפני הזמן, הרפורמה עדיין לא הייתה, לא התהפתה בצורתה המוכרת לנו במחצית השנייה של המאה ה-19, אבל הוא היה מוכן כבר ליהנות בחיוב, לדוגמה, לאחד השאליות שנפוליאון שאל את היהודים, האם אתם מוכנים עכשיו להתיר נישואי תערובת? ויעקב מנחם קרקובי אמר כן, בוודאי. אז, אבל הסוף האמיתי, יש עוד פרק קצר מאוד שוונציה הפכה להיות לרפובליקה עצמאית, בהתעוררות העמים, באביב העמים ב-48, ונציה נלחמה נגד האוסטרים, הכריזה עוד פעם על עצמאות, הקימה רפובליקה של סן מרקו שהחזיקה מעמד מעט זמן, פחות משנה, אבל פה הסיפור, הבאתי את זה כתאריך חשוב, בכל זאת, מפני שעוד פעם השלטונות הרעים של אותה רפובליקה שוב הכריזו על שוויון זכויות, שוב עשו פעילויות סמליות של אחווה בין יהודים ונוצרים, מה גם שראש הרפובליקה של סן מרקו היה לא פחות מאשר יהודי לשעבר, יהודי מומר, אבל שהתגאה גם במוצאו היהודי, דניאל אמנין, דניאל אמנין, דניאל אמנין היה הגיבור של אותה התקוממות עממית בוונציה, יהודי לשעבר, אפשר לראות בו אולי אפילו סוג של אמרנו על ראש הממשלה הראשון באיטליה, לואיג'י לוצאטי, הוא היה ראש הממשלה של הרפובליקה של סן מרקו, אמנם היה מומר, ואז הוא נכנס בתוך הקטגוריה של יהודים מומרים שהגיעו לעמדות שלטון, כמו בנימין דיזרעאלי, שבנוסף היה גם כן במוצא איטלקי, אבל לא מוונציה, אלא מצ'יינטו. הסוף של הסיפור שלנו, אם אנחנו רוצים לראות את בטווח הארוך, את התהליך ההדרגתי, של התמוטטות חומות המעשים והסמלים שהפרידו בין היהודים לבין הנוצרים בוונציה, אז בכל זאת 1866 הוא התאריך באמת הסופי של, של שחרור היהודים או של מתן זכויות שוות ליהודים בוונציה, אז ב-66 וונציה נכנסה רשמית לתוך הממלכה האיטלקית הסבאודית. זה לגבי היסטוריה. היסטוריה שבעצם אנחנו רואים עם עליות ומורדות, עם מתן שוויון מבחוץ על ידי נפוליאון, חזרה לאנסיין רג'ים עם האוסטרים, עוד התקוממות עממית, הלוך וחזור במשך תהליך שהתרחש במשך כמעט ב-100 שנה. מה היו שינויים הבולטים? הזכרתי כמה מהם. אז קודם כל השינוי השם, כבר לא קראו גטו. לשכונה היהודית, אלא הצרפתים הכריזו זה, עכשיו ישנה את השם, יהפוך להיות קונטרדה דה לוניונה. שכונת האחדות, האחדות בין ההרכבים השונים של האוכלוסייה הוונציאנית. גם כן היה אסור, החל מ-79, לדבר על כבוד הרב או מורנו הרב, כמו שהיה נהוג באיטליה באותם השנים, אלא צ'יטדינו רבינו, כולם צ'יטדינו, כולם אזרחים, אזרחים. שווי זכויות, אותו הרב באותם השנים לא היה נלהב במיוחד מול השינוי הזה, קראו לו אברהם יונה, היה רב חשוב ומקובל, שדווקא ימים ספורים לפני כניסת הצרפתים לוונציה,
תלה בכל הבתים היהודים של הגטו, כמאות שהוא בעצמו כתב, כדי למנוע פוגרומים ומעשי ביזה בתוך הגטו, וזה הלך בסדר, כנראה זה עבד, אבל הוא בכל זאת היה איש שפחד מהשינויים, כפי שאנחנו נראה גם כן בהמשך, אבל הוא גם היה צריך לקבל את התואר החדש, זה אברהם יונה, אפשר להגיד הרב האחרון של הגטו ונציאני, והרב החדש שיציג את ונציה בוועידת הגרן סנהדרין בפריז, זה יעקב עמנואל קרקוביה, שזאת המצבה בבית הקברות היהודי שבלידו. עכשיו לגבי האוכלוסייה. יש לנו מסמך מאוד, מאוד מעניין, שנכתב באמת שבוע לאחר פלישת הצרפתים. הצרפתים ביקשו מן הקהילה לקבל דיווח מדויק על הרכב האוכלוסייה. אנחנו יודעים בגדול שבמאה ה-18 האוכלוסייה נעה בסביבות ה-1,600 נפשות. קהילה לא גדולה, כפי שכבר אמרתי קודם, תראו את המספרים של קהילות יהודיות אחרות באיטליה באותה תקופה, ליבורנו היא הגדולה ביותר, הייתה הגדולה ביותר באותה תקופה, עם 4,300 תושבים יהודים, כלומר כמעט פי 2.5, רומא מיד לאחר מכן, מנטובה, ואפילו טורינו הייתה קצת יותר גדולה באותם השנים מוונציה. אבל בכל זאת המעמד של וונציה כבירת התרבות, בגלל גם בתי הדפוס, בגלל גם ההיסטוריה המפוארת שראינו במהלך הערב, לא נמדדת אך ורק בכמות אנשים. אבל מה היה הפרופיל המקצועי והמעמדי של אותה אוכלוסייה? יש לנו תמונה די מהימנה על ידי שאול לוי מורטרה, שהיה המזכיר של הקהילה, והוא באמת בספטמבר 1997 עושה קטגוריות שהיום הן לא כל כך ברורות לנו, של מעמדות שונים, אבל בגדול כדי לסכם את הנתונים שהבאתי בשקף, בשקופית הזאת, אז עשירים מאוד כמעט ולא היו. היו שתי משפחות גדולות, משפחת ויוונטה ומשפחת טרבס דה מונפיל, שלאחר מכן יקבל גם תואר אצולה, ברון, טרבס דה מונפיל. היו כמה סוחרים גדולים, מכובדים, 16 משפחות, כבר אנחנו לא מדברים על מספר כללי, 16 משפחות, אבל הרוב היו אנשים שחיו, נגיד מסביב לשכר המינימום, ולרוב היו ארטיזנים עניים, daily workers, איך אפשר לתרגם, אנשים, שכירים שמכרו באמת את כוח העבודה שלהם ליום, המון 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 שנוררים, קבצנים, ודבר מאוד מעניין, שהעיקר הקבצנים כמעט כולם אשכנזים, זאת אומרת, יש פה גם איזשהו הבדל מעמדי, כפי שכבר נוכחנו לגלות עם ההרצאה של קלאודיה רוזנצווייג. הספרדים, שאומנם היו המיעוט בקהילה ביחס לאיטלקים ולאשכנזים, אבל בכל זאת הם היוו את המעמד העליון, וגם חיו בגטו נוביסימו לרוב, לא בגטו נובו והגטו וצ'ו, שהיה יותר צפוף. בנוסף, מאוד מעניין, נתון, כשאנחנו רואים איפה נולדו אותם היהודים, אנחנו רואים ששליש מכלל האוכלוסייה היהודית באותה שנה לא נולדו בוונציה, כלומר עוד תמונה, עוד עדות להיותה וונציה, מה שאורציו וקי, המלחין ששמענו ממנו קודם, קרא גרן תיאטו דל מונדו, באמת עיר מאוד קוסמופוליטית שמשכה אליה אנשים מכל העולם, מתוך הרשימות האלה אנחנו יכולים לראות שהיו הרבה יהודים מקורפו, היו הרבה יהודים שהגיעו ממדינת אפיפיור, איפה שתנאי המחיה של היהודים היו גרועים יותר, והם מכל העולם היהודי, בעצם אפילו מאלג'יריה, מטורקיה, מיוון, מסלוניקי, מפולין וכו'. כלומר, באמת, מציאות שמשתקפת בין היתר ברב לשוניות שהייתה קיימת ברחובות הגטו. עכשיו, כפי שאמרנו קודם, השאלה הנוראית הזאת, האם הגטו טוב ליהודים או לא, בואו נשמע כמה עדויות. אז פה דמות שאתם כבר מכירים, יהודה עליה, אחד הדמויות הבולטות ביותר של התרבות היהודית והאיטלקית, הייתי אומר במאה ה-17, רציונליסט, אבל פתוח גם
לתרבות חילונית, פילוסוף, היסטוריון, היסטוריון, של דמות מרתקת, מה יש לו לומר על הגטו. לא על הגטו של ונציה איפה שהוא חי, אלא על גטו אחר שהוקם ב-1599 בוורונה. בוורונה עדיין בתוך, בכל זאת, השליטה של הרפובליקה הוונציאנית. והוא כותב איגרת אל קהילת ורונה לרגל ההחלטה הזאת לכנס את כל האוכלוסייה היהודית בשכונה אחת, אפילו מסביב לרחוב אחד, וככה הוא כותב, ונשמע וישמח ליבנו ושומענו כי נתקבצתם להיות לאחדים בדילת הגטו, סימן לקיבוץ גלויות, לא פחות ולא יותר, ונדחי ישראל ייכנס ואסוף אספם, אמר השם, הגדיל השם לעשות עמכם. טוב, זה נראה כאילו ברכה. איזה מזל שסוף סוף גם אתם זכיתם כמונו, והוא ממשיך להגיד את זה בשפה המליצית של תקופתו, שזכיתם מה שלנו יש כבר 80 שנה. אתם קצת מאחרים, אבל בכל זאת, ברכות על זה שיש לכם גטו. עדות אחרת, וזאת העדות הקודמת, עדות פנימית, אנחנו לא יכולים לחשוב כמו בעדות של סימון אלוצטו שאנדריה לנטס הביא קודם, שאולי זה חנופה. לא, עוד עדות פנימית בעברית, מכתבים של הקהילות, שאגב ראו לאור רק לאחרונה בעקבות העבודה הנפלאה של יעקב בוקסנבוים. יוסף הכהן, היסטוריון, בין ההיסטוריון הראשונים של התקופה, כותב גם על גטו ורונה, לא מצאתי משהו יותר על ונציה, אבל אלו היו מקורות שעלו בידיי למצוא בזמן הקצר שם בירושלים. בימים ההם, עוד פעם, על גטו של ורונה, בימים ההם היהודים אשר בקהל חדוש ורונה היו יושבים נפוצים אחד הנה ואחד הנה ויבקשו ההגמון ואנשי העיר לתת להם מקום ורחוב שישבו שם דוגמת אשר יש ליהודים היושבים בקהל קדוש ונצר ויתנו להם בתים לשבטם וגם בית כנסת יפה עד מאוד וישבו שם ברחבת ידיים יותר מאשר היו בראשונה ויפרו ויבואו ועצמו מאוד בעזרת השם. גם משהו שנראה יחסית חיובי, בכל זאת מה שקצת מחזק את הדברים שנאמרו על ידי הדוברים הקודמים. עכשיו, עדות קצת יותר קרובה למאה ה-18, בכל זאת, אנחנו מדברים על המאה ה-17, ההסגר, אנחנו ראינו שהיו שכונות גם לאוכלוסיות אחרות, של גרמנים, של ארמנים, של יוונים, או אפילו של טורקים, סוחרים טורקים שבכל זאת חיו בשכונות משלהם, הפונדק. כשאנחנו מתקרבים יותר למאה ה-18, כמובן, הרעיונות של הנאורות ושל ה-enlightenment נפוצים יותר, ופה יש לנו עדות של בן אדם, אגב, שנלחם נגד האוסטרים, היה איכשהו צעיר שהתלהב ברעיונות של המהפכה הצרפתית ושל של נפוליאון, יששכר חיים קרפי, והוא הוא דווקא מתלהב על זה שהגטו נגמר, הוא שר, בערב תקופת הימים זרח בחושך אור לגשרים, השמש יצא מחדרו, אבל עוד פעם, זה לגבי בית נופלת. כמעט בכל המקורות היהודים באותם הימים, ההתאמה של שם עצם ושם תואר זה לפי העתיד, לא לפי העברית, אז בית נופלת, בית יפה, כל הזמן, גם אצל המלומדים ביותר זה... אז אותו דבר, שמש וחדרו, יצא מחדרו ועל ארצנו הופיע אורו, ביום בא המושיע בגבולותינו, בני יעקב יחדו ירננו, הלא הוא בן פולט, בונפרטה, הופך להיות בן פולט, בונפרטה, אגב, במקורות אחרים, הרבה פעמים מתרגמים את זה, חלק טוב, חלק טוב, נפוליאון חלק טוב, בונפרטה, בן פולט, עבד השם אדון קולייס. טוב, אין ביטוי יותר נלהב לנפוליאון ועל החופש שהוא מביא. אבל גם הוא, עכשיו, בני יעקב זה גם משחק לשון בין איטלקית ועברית, כי באותם השנים האנשים שתמכו בנפוליאון ובצרפתים נקראו ג'קובינים. הג'קובינים. ג'קובינים זה בני יעקב. זה לא רק בני יעקב. היהודים, אלא גם הג'קובים. אבל באותו
ספר שהוא כתב, תולדות משחק, על פי שמו, עתה כי זה בטוב, זה חלק טוב, בונפרטה, אלינו יקרא דרור, אמרנו מי זה ימלא ליבו נגד מופת הדור, אהה, כי לא חכמנו גם מאוד טעינו, כי שב הקצב לאיתנו כפעם בפעם. כלומר, עכשיו שאין לנו יותר הגטו, אז אנחנו חשופים יותר מפעם מההתקפות של אחרים. כן, נכון. וזה, אגב, זה מה שקרה. זה מה שקרה. האמנציפציה הראשונה שהובאה על ידי נפוליאון כאמור, נלוותה בו זמנית גם כן בפוגרומים נוראים ברחבי כל איטליה. שלא רק שהאליטות המונחות על ידי העמך. בפיטיליאנו, בסיינה, בסיינה נרצחו 18 יהודים, אפילו נשרפו חיים בפיאצה דל פאליו, בפוסאנו, בכל מיני מקומות באיטליה, בוורונה, בוונציה דווקא לא היו פוגרומים עם הרוגים, אבל בכל זאת כן תקופה של חוסר ביטחון. חופש, אבל בו בזמן גם חוסר ביטחון. רפאל ויוונטה, שהזכרנו אותו קודם, הוא אותו בן אדם שנתן את הנאום הראשון כשהוסרו דלתות הגטו לראשונה ונשרפו במרכז הכיכר של הגטו. פה אתם רואים עץ החופש עם הכובע הפריזי. מעל אז רפאל ויוונטה כמובן באותה הזדמנות החגיגית מרבה ומליצה וגם כן הוא אומר איזה יופי ופעם הראשונה אותם אנשים שעד כה עשקו אותנו אז עכשיו הם מניקים לנו את החירות ואנחנו צריכים עכשיו לחבק אותם כמו שמחבקים אותנו ועדות בכל זאת שחלק מסוים לפחות של אוכלוסייה קיבלה בברכה את הסיום של התקופה של הגטאות. לסיכום, שתי דקות, אז מה כתבתי פה? יש לנו, כן, צריכים לקרוא את זה הפוך, זה הקסמי הפרזי, שיטה חדשה של ייצוג השקופיות. מה היו העמדות שאנחנו יכולים לדעת עליהן וקוראנו את פנקסי הקהילות של אותם השנים, בעיקר פנקס קהילת ונציה. מה היו העמדות נגד, והושמעו קולות, נגד ההחלטה של הצרפתים לפתוח לרווחה את שערי הגטו? אז כמובן, קודם כל, הזכרנו וראינו את זה. הפחד שעכשיו מה שהיה שכונה מוגנת, היהודים שילמו גם על שומרים שעמדו בלילה, בארבע השערים של הגטו בוונציה, אז עכשיו זה פתוח, כל אחד יכול להיכנס, לגנוב, להתפרע, ואכן זה מה שקרה. פחד גם שזה, וזה מאוד בולט אצלנו, אברהם יונה, אותו הרב החלון, מה שכיניתי אותו, הרב החלון של וונציה, של הגטו של וונציה, השאיר, לא פורסם עד היום, יומן איפה שחיה, ובאמת אנחנו דרך היומן הזה יכולים לראות חיי היומיום של ונציה היהודית באותן השנים, אבל הוא מאוד היה מודע שעם פתיחת השערים, אז זה ייקח זמן קצר מאוד עד שכולם עוזבים את עול המצוות. דבר נוסף שהטריד יותר את האליטות, פחות הרבנים, היותר האליטות המסחריות של ונציה, זה פחד שהם יאבדו את הפריבילגיות. ליהודים לא היה שוויון זכויות, אבל לפעמים היו זכויות יתר. ביחס לאוכלוסיות אחרות, בתחום המסחר, וזה בולט יותר בליבורנו. אבל גם בוונציה אנשים פחדו שעכשיו שוויון זכויות, זה אומר שאין פריבילגיות ייחודיות קורפורטיסטיות. גם רבנים וגם אליטות פחדו שעכשיו עם שוויון זכויות, גם הרבנים לא יכולים להטיל חרם. מה נורא? השתמשו הרבה בתקופת הגטו בנשק הזה של חרם, לא רק או לא בעיקר רק נגד כופרים או אנשים שהכניסו רעיונות מוזרים וחדשנים מדי לתוך העולם היהודי, אלא בעיקר החרם היה הכלי העיקרי לגביית המיסים. מי שלא שילם את המיסים,
וזה הבסיס של הקיום הכלכלי של הגטו כקורפורציה נפרדת, אז עליו הוטלו חרם, שיטה מאוד מעניינת, סודית, לא ניכנס לפרטים האלה, אבל מרגע שהיו יותר חרם, אז פחדו שלא יהיה יותר אפשרות להכריח אנשים לשלם את דמי החברות, זה באמת ביטוי אנכרוניסטי, דמי החברות לחברה היהודית. ודבר אחרון, שלא צריכים לשכוח, גם חשוב לא פחות, מרגע שאין יותר שערי הגטו, אין יותר עירוב בוונציה. אמנם היום יש, זה דיון הלכתי מורכב, יש הרבה שאלות ותשובות שעוסקות בזה, אבל בהתחלה אברהם יונה אומר, מרגע שאין יותר שערי הגטו, אין לנו יותר עירוב, כלומר, אנחנו לא יכולים להביא את השולת מבית לבית בשבת. ומכה קשה. לדפינה, למרוקאים שהיו בזה. אבל זה בעיה. ואגב, ביהודית איטלקית, כשמדברים על גטאות, על שכונות יהודיות באיטליה, המילה הנפוצה לא הייתה גטו, הייתה חצר. כי הגטו היה החצר. החצר הפנימי זה הבית הפנימי, זה רשות הפרט, לא רשות הרבים. עכשיו, השערים פתוחים, התחום של הגטו הופך להיות רשות הרבים עם כל הבעיות של לשאת בשבת, שנפתרו אחר כך. אבל זה גם כן שינוי הלכתי משמעותי של המרקם החברתי, שהמרקם החברתי של אותה עיר. לכן אנחנו פה רואים את הקמפיינו דל גטו ועושים זום אין, פה אתם רואים שלושת השערים האלה, הם היו שלושת הבנקים. בנקים זה בעצם לא בנק במשמעות המודרנית, אלא של בתי המשכנועים, הם סומנו על פי צבעים, היה בנקו רוסו, בנקו נרו, בנקו ג'אלו, ככה שעניי האי זה לא באמת בנקים לעניים שאפשרו לאוכלוסיות החלשות של ונציה הצלה כלכלית לפעמים במצבים קשים, היו יכולים, מתארים את זה, היו יכולים להביא משכון, שלושה משכונים ביום אחד, כי היו שלושה בנקים אחד ליד השני, ועם פתיחת הגטו, נפוליאון גם כן מכריז על סוף השיטה הזאת של תמיכה בעניים. ואנחנו פה רואים עד היום, אם אתם מבקרים בוונציה, תשימו לב, יש בנקו רוסו, עדיין נשמרה הכתובת, הקיר של אותו בנק, מ-79 זה כבר לא יהיה. והייתה תקופה די ארוכה של כ-15 שנה עד שהשלטונות המקומיים הכללים החליטו איזה דרכים חדשות לעזור לאוכלוסיות החדשות, וזה פתיחה כבר הפילנטרופיה המודרנית במאה ה-19 של ויזה לוי דנקונה נתמכה בה. ותמונה אחרונה, ובזה הסיום, הנה תמונה של חתונה יהודית בתקופת הגטו, של צייר נוצרי, מרקואלה, מרקו מרקואלה, ואנחנו רואים בכל זאת את הפאר, גם כן, של הבגדים, רואים גם אורחים נוצרים שבאים ומשתתפים באירוע המשמח הזה, ורואים עדיין באמת את המרקם החברתי החזק, שבהחלט לקח מעט מאות דורות, אפילו דור אחד, ונעלם בעקבות פתיחת השערים, וזה כבר הסיפור הבא של החילון, לכן דיברתי על ונציה כמעבדה של המודרנה היהודית. אנחנו רואים את המהירות בה החברה הזאת עברה מדאגות של עזרה הדדית, של שיתופיות, של שמירת המצוות, לחילון עם כל האתגרים החדשים שעמדו בפני יהודי ונציה. אז אני מודה לכם על ההקשבה.